שלום לכולם, ושלום לכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה, ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה, וכל ההתוועדות שבזמן שהם נעשה אחרי זה, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שיר הבת יהודית חיה. שיר הבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד בהתוועדות הזאת? זה לא היה בהתוועדות הקודמת. כי ההתוועדות הזאת זה התוועדות של ערב ראש חודש. עכשיו נכנסנו לערב ראש חודש, וגם זה התוועדות של כ"ח סיוון, התוועדות של משה כ"ח סיוון ושל ערב ראש חודש, והתוועדות אחרונה לג' תמוז. ההתוועדות הזאת, ומה בעצם קרה בכ"ח סיוון של זה שמתוועדות היום? בעצם בכ"ח סיוון זה התאריך שבו הרבי והרבנית חיה מונסקה הגיעו לארצות הברית. לארצות הברית, לחצי כדור התחתון. כך הרבי קורא לארצות הברית, חצי כדור התחתון. אז בעצם כ"ח סיוון זה התאריך שבו הרבי והרבנית עזבו אירופה הבוערת, עזבו את צרפת, את כל אירופה. הרי הרבי, הוא היה באוניברסיטה בצרפת בפריז. אז הם עזבו את צרפת, את גרמניה, את אירופה, את כל זה. עברו לארצות הברית. מתי שהם הגיעו לארצות הברית, אז הרבי הריין, חמיו של הרבי, שכמובן חוץ מהיום שבו הפסקנו בגשמיות לראות את הרבי בגימל תמוז, אז כמובן שזה היום שבו בעצם העבירו את הרבי הריין מהכלא לקטרמה.
כן, שכמובן על זה נרחיב עוד בהמשך או בתאריך המיוחד הזה. שכמובן זה במון שסבן ג' תמוד. לחיים. אז מה בעצם קרה בג' תמוד? מה בעצם קרה בכ"ח סיוון? אז כ"ח סיוון זה בעצם היום שבו הרבי והרבנית הנבואות אירופה הצטרפות ועברו לארצות הברית, ואז הרבי הריין שאמר לכל מי שקיבל, לכל זקני החסדים שבאו לקבל את הרבי, אז הרבי הרי אמר להם, אתם בעברית שלנו, אתם אין לכם מושג בכלל מי זה החתן שלי. החתן שלי, ככה הרבי אמר לרבי, ככה הרבי הריין שאמר לרבי, החתן שלי הוא בקי בכל הדואר והקבלה, ובקי גם בכל הליקוטי תורה ובכל התורה האור ובכל כתבי הארי. אז הרבי הריין הוא הראה להם את זה, כל זה שכאן בעצם כתוב את הקולמים של רבינו עד לבית יוסף, עד לרבי יוסף קרו. הוא אמר להם, החתן שלי הוא בקי בכל זה, כל זה החתן שלי בקי. וההתוועדות הזאת זה גם כן התוועדות אחרון לגימל תמוד. בעצם כל השבוע הזה נקרא שבוע האחרון לגימל תמוד. חיים ולברוכה. אז כל השבוע הזה זה בעצם שבוע האחרון לגימל תמוד.
וביום הראשון בלילה אנחנו בעצם סוגרים את הקמפיין החמישי ומתחילים את ה... אנחנו סוגרים את הקמפיין החמישי ביום הראשון בלילה. זהו, עד לקמפיין השישי שזה בי"ח באב. אנחנו כבר עכשיו מודים על הקמפיין השישי בעזרת השם, שזה יהיה בי"ח באב. באמת. אז כמו שאמרנו, שהתאריך הזה, וכמובן, ההתוועדות הזאת, זה התוועדות החונה לגימל תמוד. ובעצם בגימל תמוד, אז בעולם קרה משהו אחד, ובחב"ד קרו שתי דברים מיוחדים. מה שקרה בעולם בגימל תמוד זה שמתי שבני ישראל הם נלחמו, אז יהושע בן נון, שהוא מוזכר בפרשה של שבוע שעבר, פרשת המרגלים, אז הוא אמר שמש בגבעונתם וירח בהם מקללון. ובעצם עצר את השמש ואת הירח. והדבר המיוחד שקרה בחב"ד זה שכמו שאמרנו מקודם, שבתאריך הזה אז שלחו את שחררו את הרבי אריין בעצם לגלות בקטרמה, אחרי שהוא היה בכלא בפולארקה על כל תקופת המאסר וכולי. נרחיב בעזרת השם בהתוועדות של י"ב וי"ג תמוד. אז כל תקופת המאסר בפולארקה, אז הוא היה שם בכלא, ובגימל תמוד הוא נטל בנט, כן. וחיים בלבורך. אז בעצם הרבי אריין הוא ניצל בנס, כן,
בהתחלה היה כתוב בפסק דין כדבר דין מוות, ואני כתבו נית שזה לא. אחר כך כתבו עוד משהו, כתבו 13 שנים גלות ואז נית. אחר כך כתבו 3 שנים גלות בקסטרמה ואז שלחו אותו לקסטרמה. ואז בית תמוד הודיעו לנו שהוא משוחרר. הוא קיבל את הבשורה. ואז בית גימל תמוד בעצם הוא השתחרר לגמרי נהג כזה. והרבי אומר על החודש הזה שזה חודש הגאולה, ולכאורה אם מסתכלים בלוח היהודי אז רואים שזה לא בדיוק חודש של הגאולה. למה? בגלל 17 בתמוז. אבל הגיע הרבי הריין ושינה את כל החודש בעצם. כמו שכתוב במגילה, והחודש אשר נהפך להם מייבד ומייצב לסתון ולשמחה. זה דבר בחודש הזה, חודש תמוז. החודש שמחר בלילה אנחנו נכנסים אליו. החודש שבעזרת השם מחר בלילה אנחנו נכנסים לחודש הזה. ויש את המיימר האחרון שהרבי חילק ביאת התשובה תשנ"ב, שזה בעצם מבוצעת על וקיבל היהודים שהרבי אמר. וקיבל יהודים שהרבי אמר את זה בעצם מבוסס על וקיבל של הרבי הריין. ובמים מרדים הרבי אומר ככה, הרבי אומר במיימר הזה את המסירות נפש של כל הדורות הקודמים,
ובית המסירות נפש של הדור הזה. הרי בדורות הקודמים כל בואו ניקח רגע את הדור של הרבי הריין. אם עכשיו אנחנו נמצאים ברוסיה הקומוניסטית ולשמים שאנחנו כרגע עושים עכשיו כאן התוועדות, אז היו זוכים אותנו והיו מעיפים אותנו והיו. אבל בדור הזה, אחרי שהגיע רבי הריין, ואחרי שהגיע הרבי האחרון, הרבי פליטה, והם פתחו את הכל, עכשיו אחרי שאין כלא, אם אתה מבין אידיקאית, אמנם אחרי החוק שאתה מרדן בגן יקלה, אבל זה לא משנה, זה לא נקודה. הנקודה זה ככה. אני קודם זה לחיים בזבוכה. אז מה בעצם הנקודת של המיימר? עכשיו ננגן ניגון ואז נגיד לחיים ואז נגיד מה הנקודת של המיימר הזה. אשרינו מתוך חלקנו ומונעים גורלנו ומיפה יבוצותינו. אשרינו מתוך חלקנו ומונעים גורלנו ומיפה יבוצותינו. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח דיואל ועובד. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח דיואל ועובד. יחי המלך. איי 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 איי.
חייל לידנינו, אז היו שרים בחלוקת קונצל ברוכה. שהרבי היה מחלק את הקונצל ברוכה אחרי העבדולה, במוצאי שמיני לפסח. ובמוצאי שמחת תורה ובמוצאי שבת אז מרים אז הרבי היה מחלק את הכל של ברוכה אז היו נשארים את הניגון הזה, והרבי היה מעודד בכזאת התלהבות. ככה. עד עכשיו, כולנו ביחד ננגן את הניגון הזה ונעצום את העיניים ונדמיין שכאילו אנחנו עכשיו עוברים מול הרבי והרבי הוא מסתכל עלינו עם המבט החודר שלו ומחלק לנו כוס ברוכה. חיו לידנו מורנו ורבינו חיה למנציח מנציח שתקיינו ויליחנו בקרב לירתנו עם המפנאים ונתק ארצית בצד זנרות סבת קודן עם המפנאים ונרות סבת קודן בידינו יאווי ויגולנו בקרוב לירתנו עם המפנאים
בן נורות בן קדיס בידינו יאווה ויגלנו לכם בזבוכה. את מה בעצם מה הנקודה של המים הרבה והתוטוטופי? הנקודה של המים הרבה זה ככה, נכון שפעם החסדים של פעם הם היו צריכים להילחם במסירות נפש על כל מה שכתוב בתורה וביידישקייט, אבל אנחנו פה בארץ הקודש אמנם גם פה נלחמים על התורה מול כל מי שרוצה להרוס אותה, אבל אנחנו פה בארץ הקודש ואף אחד כמעט לא אומר לנו אם כמעט אם אתם עכשיו תפסו תורה אז אתם תהיו בכלא. וכל המטרה של החסידות ופורטו והרב זמרון השיק עלי וסולים אחד הנסלוחים של הרבי הראשונים לארץ שלפני כמה שבועות היה לו הילולה. אז הוא אמר שבלי שאם הרבי הוא לא היה בא לארצות הברית אז עכשיו אנחנו לא היינו מבינים מה זה י' ב' וי' ג' תמוד ומה זה ג' תמוד ומה זה יוטות קיסלב. לא היינו מבינים מה זה, אבל בגלל בזכות זה שהרבי הגיע לאמריקה עד עכשיו אנחנו מבינים מה זה חג הגאולה של אדמו"ר הזקן בעל התניא ומה זה חג הגאולה של הרבי אריאל. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת עם סיפור על המסירות נפש של הרבי בפריז בזמן של השואה. אז היו הולכים מבית לבית והיו ורושמים את האנשים
במשרד הפנים שם. אז היה נוצרי, אורתודוקסי, חילוני, יהודי אורתודוקסי. והרוסמים הגיעו לבית איפה שהרבי והרבי חי ימוסקה עלי הסולים היו גרים. אז הם הלכו לבית שלהם, דפקו, הרבנית חיה מוסקה התפתחה, הרבי לא היה באותו זמן בבית. אז הם שאלו אותו איזה מוסד מבעלך וכו' וכו', אבל היא ידעת את זה. אז היא אמרה, אנחנו אורתודוקסים. טוב, הם אמרו תודה רבה. כתבו את הכל, אמרו תודה רבה והלכו. הרבי הגיע לבית שלו, והרבנשין השיפרה בהתרגשות כל כך גדולה שהנה היא כתבה אותם במשרד הפנים הצרפתי בתור אורתודוקסים. הרבי הוא הלך למשרד הפנים שם, דפק על השולחן, אמר חבר'ה, הוא לא אמר חבר'ה, אבל בסופו שלנו, אנחנו יהודים, אנחנו לא אורתודוקסים. אני מבקש עכשיו שאתם תרשמו אותנו בתור יהודים. והלך. ואז הם רשמו אותם בתור יהודים ולא בתור אורתודוקסים רפורמים. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות מנשי קפחת סיבן והתוועדות ערב ראש חודש תמוז, בתקווה גדולה שתכף מיד ממין, אפילו עוד לפני גימל תמוז, נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש. שזה בירושלים. ובאר הקודש. שזה בהר הבית. ובבית המקדש השלישי. ותכף מיד ממין. לחיים, לחיים ולברכה. חיים.